שני שלום לכם. אנחנו פותחים עוד מהדורה של אולפנה נהדרת. נמצאת איתי כאן באולפנה האורחת ומורה חשובה שהגיעה אלינו הישר מן העיר לוד. לוד. כן, כמובן, לוד. הבאה שנציג תהיה המורה שמגיעה אלינו מן האולפנה במרכז הארץ שאין להפסיק את שמה, אסתר גרוסברג. אני חושבת שהתבלבלת, זו הפרוס שלי. נמצאת איתנו גם הודיה כהן. היי. וכמובן פנינה. בואו נעשה רגע תמונה לאתר של האולפנה. תהיו ייצוגים. סדרו חצאיות. שנייה רגע, מאמי, פנינה, מאמי, טכנית, אין לך הרבה יותר מאחרי המצלמה שלי. מאמי. Hello students, today you are sitting for your Bagrut examination. יאללה בנות, שבו במקום, לכבות פלאפונים, אנחנו רוצים להתחיל. וואי, איזה פלאפונים, זה שיומי במקרה? רגע, שלבת, תזכירי לנו איזה שינויים יש היום במערכת, כי אצלנו באולפנה כל יום שעובר אינו חוזר. וואי, שכחתי להדפיס את המערכת מרוב הלחץ של הבגרויות. מצטערת, אני רק בן אדם. זה בסדר, כולנו בני אדם. יש מושלמים פחות ויש מושלמים פחות. מול נוף קסום, ביישוב שקט, חיה לה נסיכה. מה המצב? הלינלין. במשך 6 שנים הגיעה הלינלין לממלכת האולפנה. וכל הפסקה להשתזף תחת השמש היא לעולם לא שכחה. נכנסה מדי בוקר ב8:10 וב4:40 יצאה במחול לדרכה. עד שיום בהיר אחד נתפסה הנסיכה כשהיא בורחת מהשער ללא חתימתן הנחשפת של תמר ודליה שומרות הממלכה. רגע, חמודה, המורה יודעת? מה קשור המורה עכשיו? המורה יודעת? ומאז הוטלה עליה כללה. את תוכלי להשיג כל העלאה במגנים שחרור משיעורים, אך כלום לא יספק אותך. גרה בנוף איילון, שלב א', אבל מה קשור שלב א'? יואו, כל צריכה ללכת לבית ספר, הלוך חזור. טוב, צריכה ללכת, ביי. היא הולכת, איזה נסיכה. יואו, שבי לי שהוא בסריקה עכשיו. למה זה לא פותח? לא הבנתי. יואו, וצחי, למה הוא בסריקה עכשיו? מה קשור? בטוח. בואו, כנסו, נו. בוא נלך לראות איפה כולם. יש מערכת? בוא נלך. אבל מה? המערכת של אתמול, רציתי ללכת של היום, מה קשור עכשיו? מה קשור טופי? ספרי על מקל, יאללה. נסה שנית. נסה עד שנית, יאללה. על ההיסטור. צחי, לא מבין מה קרה לי, אני חייבת לספר לך. אם אתה שמת לב, אני כבר לא מלכה שעליני, כי הכתר שלי לא נמצא עליי. טוב, בוא נלך למכולת, אני חייבת איזה ספרייט לנשמה. מישהו מתייחס אליי בכבוד. לא, אבל אף אחד לא שם לי שטיח אדום, זה לא נחשב. קצת אחי, ראית איזה ערמון ואונימוס בודי? צחי, של מי זה? יכולה להשתמש? הדבר הראשון שלמדתי להגיד היה ספרייט. עכשיו שהספרייט קרוב מתמיד, ריגושים, כיסופים עולים בליבי. חייבים ללכת לקנות אותו, צחי. אני מתרגשת. יאללה בוא.
הקטע הזה? לא, אבל יש פה רק זירו, מה קשור זירו היום? ספרייט, זירו זה לא קשור. בואי, שבי. וואו, ציפיתי לכאלה אורחות אחרי הפסקת צהריים. איזו הפתעה. רגע, תגידו, איך החוצה? יש אישור? אמורה לדעת. טוב, בואו נתעדכן עם שאר שכבות האולפנה לראות מה קורה איתה. בתור השכבה הצעירה של האולפנה, בחרנו בנות כיתה ז'. 3! לכתוב לאולפנה שיר. שמיניסטית מי כמוך יודעת לעשות הכל, בכל דבר שאת נוגעת עושה זאת בגדול. כל הבורות פה מעידות יש לך אפס נוכחות. מה איתנו? אבל זה לא מפריע לך להצליח בבגרות. עכשיו תוכן! חמישית שישית שביעית לה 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 לה, חמישית שישית שביעית לה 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 לה. שמיניסטית יש לך היכולת לשתות בחדר מורים, לשמיים את הולכת על חשבון הלימודים. שמיניסטית תגידי מה יקרה בשנת התשעת, כי כל פעם שבכיתי פה רק את עזרת לי את. חמישית שישית שביעית לה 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 לה, חמישית שישית שביעית לה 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 לה. רגע זה הקטע הכי טוב. תריבי בבבב חד! טוב, אז עכשיו שכולם כבר פה, הגיע הזמן שנדבר על הנושא שמסעיר את האולפנה. חלוקת התקציב השנתי. אגב, חוק התקציב, כשאתם נותנים במבחן זהבה, פעלנו לפי זיהוי, הסבר, ביסוס. טוב, אז איך אומרים? תקציבים כמו חול ואין מה לאכול. איפה היינו? אז כדי שנחשב מוסד ממלכתי איכותי משמעותי סמכותי ידידותי מהותי מציאותי ממלכתי איכותי משמעותי סמכותי ידידותי מהותי מציאותי תרבותי תחרותי ונושא פרסים, אנחנו צריכים לטפח את האולפנה שלנו ולהשקיע בה בצורה נכונה והוגנת ולתת משקל שווה לכל הצרכים, ואל תשכחו, משקל לא שווה מסה. אני רואה שאף אחד לא רוצה להתחיל, אז אני אתחיל. לפי דעתי צריך להשקיע את מרב התקציב במדפים נוספים בחדר שלי בשביל להכיל את כל הגביעים. כי איך אומרים, זו לא האיכות, זו הכמות. כמו שאתם יודעים, יש לי את הכוס הכחולה. אני רוצה עוד צבעים, אני צריכה גיוון, אדום, צהוב, כחול, ירוק. אני האמת חושבת, צריך להשקיע באיזה פייל המורות, סתם זורקת רעיון מטען. אם כאילו אפשר, אז אתם רוצים גם מטען היד, אם אתם ממש לארג'ים, אפשר גם מקל סלפי. וואי, זה מה זה לא קשור עכשיו, מאמי? צריכים להשקיע את מרב המאמצים בערית חסד, בדול, בטינינייניי. אנחנו חושבות שצריך להשקיע את הכסף ברובוט שחותם לבד על אישורים. עזבי אותך, שהרובוט יתפור ליין מוגנים לאולפנה. טוב די, כל אחד פה חושב על עצמו. צריך לחשוב מה המשפחה שלנו צריכה. אנחנו בשנה מאוד מיוחדת, שנת 70 שנה למדינה. לדעתי צריך להוציא קשים עם סמל של האולפנה, שביום העצמאות נוכל לשתות את מי המדינה שלנו בגאווה. בואי נפקס רגע, זה מה זה לא קשור שם, מאמי? מוטי, מה זה הריב הזה? תפסיק את זה בבקשה. קוראים לי מוטי ואני לא רב. אני לא רב עם אף אחד. אנחנו נהיה כאן גם בשנה הבאה, ועד אז אל תשכחו, יש לנו אולפנה נהדרת. נמצאת לנו כאן גם הודיה. קוראים לי מוטי ואני לא הרב. אני לא רב עם אף אחד. למה? איילה! לוד. תחרותי ונושא פרסים, עלינו להשקיע ולטפח את האולפנה. שלבת, בוקר טוב, ממי.